אז ברוכים הבאים להרפתקאות מיינקראפט פרק 3. אנחנו הפעם עם חביתוש ועם דורי. פלג לא יכול להיות. פלג לא יכל להגיע, אז אנחנו יכולים שחביתוש שומעים אותך, אם תדבר אז ישמעו אותך. שלום. טוב, אז אנחנו עדיין באותו בית אחרי שנהרגתי לך. מהזומבים. היי, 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 וואי. היי. חכה. די, אני HP. קריפר! זוז מפה! אז אחרי התקרית עם ה7 קריפרים והמיליון זומבים שהייתה לנו בתוך המערה, אנחנו חזרנו הביתה, אנחנו נכין חפצים ונחזור לאותה מערה. אני חכה שהקריפר ילך מפה או משהו, כי הוא לא נראה לי ילך. אני אעשה יציאה אחורית. אוי, שכחתי שאין פה איזה הגנה. אין פה פגוד. וקוראים גלות הבית הזה התפוצץ. אני אעשה יציאה אחורית. הורג את הקריפר. חכה רגע, אין לנו גוד, יתם בלי. עשית חווה בלי גדר, מה אתה דפוק? קריפר בו. איפה? מה אתה עושה? מה זה יציאה אחורית? וואי, שיט! אוי לא. דפוק! יופי. יופי, הרסתם לי את המדרגות. יש לכם שמחה בחיים? כל פעם שלך רע לי טוב, אני ניתון מכאב של אנשים אחרים. תראה מה עשית. הלך לי המדרגות. אני מרגיש טוב עם זה? דורי, אני מקווה שתספר זמן. אפילו האייפד שלי להיות עלוק, אתה אומר לי לספור זמן. 3. איזה פייל. תראה, הבור הזה אנחנו מטומטמים, בוא נעשה משהו. בוא נלך, אנחנו הולכים למערה, אבל הבעיה היא שהקריפר אני צריך להדליק את האייפוד. מה האייפוד? שנייה, חביתוש בוא נלך להביא עצים. טוב, אני מתחיל לספור מעכשיו. אוקיי, התחלתי לספור. יופי, בואו נביא עצים. היכן הגרזן שלי? אני צריך גרזן. יש לי פה, הנה, קח לי פה 32 עצים. קח, אלון. קח את כל העצים שלך. בבקשה, אל תכין מהם רק מדרגות, אנחנו צריכים אותם. ראיתי אותך בסרטון מכין 2 סטוקים של סטיקס שאנחנו אפילו לא השתמשנו בזה 5, אז סתם בזבוז. הנה, אני לא יכול להכין לנו חפצים. תכין גדר! מה גדר? מי הכין את החווה? זה לא אני שם, זה פלג. וואי, פלג הזה מטומטם, אתה יודע את זה? הוא לא יודע שכדי להכין חווה אסור שהמובס ייגעו באחר הזה. חווית שאתה צריך גרזן? ברור. טוב, אני חוסם את זה ככה. 2, אני רוצה 7. מה 7? איך אני אכין 7? יופידו. טוב, לעצים. כמה עצים צריך? לא הרבה. אז... אני הולך להביא סטון כדי שנוכל להכין... משהו. קריפר! בחייך דורי! מה? אז מה? איפה הוא? התפוצץ! הפחדת אותי, אלון. טוב, אני אלך להביא אבנים ואז ניכנס... זה לא רק אבינו למלא את כל החר הזה? וואי, 5 שניות. הנה, אידיוטה. חביתוש, איפה אתה? אז אני אמשיך לספור? 7. 5 שניות עברו. תתחילו להכין זה, אנחנו נכנסים למערה, זה דורי. נו דורי! תגידו לי כמה עצים אתם צריכים. לא צריך יותר עצים, זהו, סיימנו. בשמחה, מה אתה אומר לי עכשיו, שהתרחקתי ככה? תביא לגיא קצת... כן, תביא לי את כל הכסף שיש לך, את כל הדיימונד שהשגת, את כל ה... איזה דיימונד! יש לנו בית, יש לי סטון! יש לנו בית כזה מוכר, כן, דיימונד, ברור. נו כן, ברור. כאילו מה, בקושי יש לי סטון, הוא מדבר איתי על דיימונד. אתה יודע כמה הומלסים עשירים יש בעולם? אלון, תביא לי קצת, תביא לי 2 פרקים של עץ שהבאתי לך. צריך אותם שנייה. טוב, אם אני אדע איך חוזרים עכשיו הביתה... בוא נראה. אלון, אל תגיד לי שגמרת את כל העץ שהבאתי לך. הביתה שלי. הנה הבית. גמרתי את כל... לא, סתם כך. יופי, עכשיו אני צריך משהו ש... פיקייטס. אני מכין 2 דלתות. הנה הפיקייטס. אבל הם גמורים עוד שנייה. טוב, קדימה. אני מכין חרב מסטון. מישהו פה לא, יש לי 2 חרבות מסטון משום מה.
אחד מהם של פלג או שלך. יש כאן, הנה האיירון שוול שלך, אלון. כן, אני יודע. אני עושה יציאה אחורית. אתה זה בץ? אני קוקי סלע. נכון, אתה... קוקי. נכון, זה מת, קוקי לא. פלטת. יאללה, הולכים לתוך המערה, קדימה. ריח... המערה שלנו. בוא, חביתוש, קח חרב. חבר לי חרב, אבל אני גם צריך עוד משהו מאחוריך. ששובר... סתם. פיקקס, אלון, תביא פיקקס. עברו לפחות איזה 2 דקות יור. אחרי שצילמנו, אז אנחנו עכשיו ב3:40. סבבה. טוב, יאללה, בוא ניכנס בוא. למערה, חבר'ה. סגור את הדלת. מה נראה לך? מה נראה לך, אתה חי באוטובוס? מה זה פה? חי בסרטון. בוא למערה שלנו. בוא, יאללה לך את ה... נקריא לך את הסוף. וואו. משמאלך יאללה. תראה פריזו שמן. למה אני תמיד יוצא השמן? אני יכול להבין? זה באמת שמן. יש לך עילה כזאת, ילון. שנגיד מה העילה שנגיד כזאת? בשידור חי כמה אתה שוקל? מה? אני לא שוקל 180 קילו, גיא. לא, הגענו כבר ל-240, לא? אל תשקר עליו. מה זה השטויות האלה? מה זה, איפה המערה? איפה כל הכל פה, הקריפרים? הכל פה חמוד. הנה, יש כאן חושך, הלך לחושך. תקוו שלא ירדם לכם באמצע. Come to the dark side, whoever. כן, אחרי שאתה לא ישן יומיים, וואו, אתה יכול כמה פחם? להירדם על המפלטת. גם תסתכלו על התקרה, תמיד יש שם איזה... הופ, ברזל. טוב, איבדתי אתכם. תסתכל וואו, לפי אלון. השמות. לא רואה שמות. אני לא הולך להיות רואה ההומלס הכי עשיר עכשיו. מה אתה תראה הולך כמה להיות? ברזל יש כאן. תגידו, מה ברחתם לי פה? נבלות. טו. איפה אתה, גיא? ברחתם הנה לי. אתה, גיא. לא, הנה אתה, מאחוריי. איך יש הצלחתם לי לעלות? 31 איירון. לא, יש לי 34. לזה אתם קוראים מערה? יופי. תעשו לי טובה. כנסו לפה, כנסו לפה. אין אורות, אני מת. אז תשימו לפידים, מה אתם זה רוצים? לפיד יש לי קח, בדיוק. קח. יואו. הנה, הכנתי לי 44 אז לפיד. תביא לי יופי, את אז זה. תביא לי 22. יש. אני אפילו אחד לא לקחתי. תודה. פה. סתם הנה, קח, קח. קח. הנה. פה הלכנו, בוא, דורי, בוא. דורי. שיט! הנה זה, כן, הנה. וואו, דורי. וואו, כמה אתה אידיוט. יואו, כמה שאתה איפה כל הדברים שלי? עליי. תביא לי אותם. בואו נחקור מערות. תקי אליי, אלון, תקי אליי. טוב, הקטתי לך כבר הכל. אלון. מה? אידיוט. הנה, פה התפוצצו הקריפרים וזה, טוב יאללה בואו. איפה אתה, אלון, גיא? שכחת להביא לי את כל הלפידים שלי, האלה 30. אתם אנשים רעים, אתם הולכים... צריך לחלץ אותי. הנה המחסה שלי. חביתוש, איפה אתה? לא יודע, שוב ברחתם לי. אנחנו ב-X. וואי. X מינוס 80. Y 106. פה, יואו, גיא, אם היית רואה את הפרק הקודם, פה היה איזה 10 קריפרים שפוצצו עליהם. אני כאן, אני ארבץ לאחד, הוא התפוצץ עליי. זה נוצרה המערה. ואז כזה, סקילטון בא, הרג את אלון, או... יש שם ברזל למטה. הנה הוא המקום האפל. טוב, אז אני אומר, בואו פשוט נחפור ישר פה. בואו, תעזרו פה לי. למטה. ישר פה. Come to the dark. חכו, אני אכין לנו זה. שייתן לי עצים, למישהו יש עצים? יש תן לי לי הרבה. 10. קח, אני אביא לך 40. גיא מקיא. יש שם מפלצות? לך לכיוון המפלצות. מאיפה אתה יודע שיש שם מפלצות? F3. וואי, אלון, אתה בא לשחייה לילית? בוא איתי. אני ממש לא בא איתך. גיא. בוא איתי. יש למישהו קול? יש לי פה, למישהו קח. קול? בוא, שים יש פה. לי...
שים לך את כל ה... תהיה בשבילך את האבן הכי... תחזיר לי את כל האיירון שלי! תחזיר פה כבר, שמתי פה את האיירון כדי שנוכל להספיין. תחזיר לי את הכל, תחזיר לי את הכל. תשים את הכל. אבל זה לא כל האיירון שהיה לי, היה לי עוד... תזוז ממני! תשים את כל האיירון. תירגע כבר, אני יודע מה אני עושה. כל האיירון הזה שלי. יש סיבה טובה לעשות פה את הדבר השטותי הזה. היה לי גם 3 איירון אינגולד ששמרתי אותם. איך אנחנו רוצים? מצאנו מקום חדש. אני מתאבד, בואו. יש לי שיטה... מקום גדול. זה מקום ענק. הוא עזב את המשחק. לא, אם קופצים ובאמצע עושים דיסקונקט... כן, אני יודע, יש לך גוד 3 שניות. ליסטן, סתם. לא 3 שניות, כל הזמן. צריך להיזהר. אמא! לא מטומטם! טוב, הכנתי לי איירון. אני מתתי, מישהו רצה לדחוף אותי למטה. זה סקלטון ירה עליך חץ, אני עכשיו הרגתי אותו. או שזה מר מישהו שיש... איירון פיקקס, בסדר, אני אעשה לך טיפי. קח, איירון פיקקס, קח. שיט! מה קרה? ספיידר קופץ עליי! אבל תחכו רגע, אני מכין פה דורי, תגידו לנו את הדקות. צריך... היה לי... 9:45 דקות. צריך לבנות פה את המדרגות. סבבה, הפעם אנחנו נפסיק ב-11 רבותיי ונעשה פרק רביעי. תהיה חכם לעשות פרקים קצרים. אבל נעשה פרקים. וואה, שמע, לא, יש כאן המון איירון. ואיך אתה מרגיש עם זה? כן, איך אתה מרגיש עם זה באמת? אני רוצה את הכיף שלי. well done. כיף well done? חוויתו שתכניס לאחד. שבב. וואי, נאווה! שיט! יופי, נפלתי. של איירון נראה לי. מצאתי גולד! תביא לי את האיירון פיקקס. אפילו שכחתי איך נכנסים פאק! קריפר. כן, יש איירון אור. שיט! קריפר! וואי, הוא עולה. הוא התפוצץ ולא קרה כלום. אוקיי, 2 זומבים עליי, אין לי חיים. איפה אתה? וואי. אלון, לי פה למטה. יש כאן דנג'ן, אלון! הנה, בוא, שם, יש שם דנג'ן, תסתכל. שם, מאחוריך. תרביצו עם חוצב. הוא כבר מת. איפה? בוא לפה. אתה רואה שם למעלה? שיט, הם נופלים אחד. וואי. וואי. 1 HP. יש לי 4 HP, למישהו יש אוכל? אין לי אפילו פורקצ'אפ, פורקצ'אפ. מישהו? יופי, חסמתי. טוב, תתחילו למלות את המקום הזה בלפידים, אני לא צוחק איתכם. הם שופפים. אוקיי, אנחנו ב-12 דקות, אלון. אוקיי, זה היה הרפתקאות מיינקראפטי עם חביתוש. למה אני לא רואה? דורי ופיקסי 1963 פריזו, זה אני. כבר מגיע אליכם פרק רביעי.